בשבוע שעבר עשה מדינה בית שנבנה באופן בלתי חוקי בכפר ברטה שבנחל עירון. עורך הדין אברהם פלמון, תנועת רגבים, שלום. שלום וברכה. תן לנו בדקה את סיפור הבית הזה. הבית הזה בית שנבנה לפני למעלה מ-30 שנה. כבר לפני כ-35 שנים ניתן צו הריסה נגד הבית. הוא נבנה בניגוד לחוק, הוא נבנה באזור שלא מיועד לבנייה, שגם אם היו רוצים להגיש היתר ולעשות הכל מסודר, אי אפשר לקבל שם היתר בנייה בשום מקרה. זאת אומרת, לא ניתן היה לעשות שום מעשה, שום פעולה שתפוך את הבית לחוקי. וצו הריסה הזה לא בוצע במשך למעלה מ-13 שנים. עד שהנושא הזה טופל על ידי גורמי הכפה, הגיע לבית המשפט העליון שלפני 3 שנים. איך אתה מסביר קודם כל, עורך הדין פלמון, את העניין הזה של למעלה מ-30 שנה עומד צו הריסה, שכל מה שנשאר לגורמי אכיפת החוק לעשות זה לאכוף אותו, ופשוט לא עושים עם זה כלום? אז אני פשוט אצטט אולי את מה שאמר כבוד השופט ריבלין לפני 3 שנים בפסק הדין של בית המשפט העליון, וזה יענה על השאלה. הוא שאל, כיצד קורה כי במדינת חוק לא מבוצעים צווים של בתי משפט במשך למעלה מ-33 שנים, 33 שנים של אז, כי זה היה לפני 3 שנים, ואין פוצה פה אך יש בצפצף. זה לשונו של כבוד השופט ריבלין בתוך פסק הדין. אז השאלה נשאלת שאלה טובה מאוד, שגם השופט שאל אותה. אני לא יכול לענות עליה, וגורמי העקיפה צריכים לענות עליה. אבל מה שכן, גורמי העקיפה במהלך השנים האחרונות באמת פעלו, ובעלי המבנה השתמשו בכל ההליכים שהחוק מעמיד לרשותם כדי לבחון את העניין עוד ועוד, הן בבית משפט השלום בחדרה, הן בבית משפט המחוזי בחיפה, ושוב בבית משפט העליון לפני כחצי שנה. וכל הערכאות, אחרי שבחנו את העניין, בדקו אותו, קבעו שצריך להרוס את המבנה, ולכן גורמי העקיפה ביצעו את הצעד. איפה אתם ברגבים נכנסתם לעניין הזה? אנחנו לפני כ2.5 שנים, במסגרת מעקבים שאנחנו עושים על מקומות שונים ברחבי הארץ, בנושא של עקיפת חוקי התכנון והבנייה, הגענו גם למקרה הזה, ופשוט פנינו בשאלות, מה קורה, מתי, איך, ודי פעם גם הסבירו לנו שהדברים מתעקפים בגלל שהם נבחנים שוב ושוב בבתי המשפט. וביצענו מעקב פשוט שגרם כנראה לגורמי עקיפה להמשיך את המהלך ולבצע אותה. אני מניח שזה לא הבית הבלתי חוקי היחיד שנבנה בנחל עירון, אז מה נדבקתם דווקא למבנה הזה? אנחנו לא נדבקנו דווקא למבנה הזה, אנחנו מטפלים בהרבה מבנים, ואנחנו בחלקם מקבלים תשובות ענייניות ובחלקם פחות ענייניות. אתה יודע להעריך כמה בתים בלתי חוקיים או כמה מבנים בלתי חוקיים יש באזור הזה של נחל עירון? אני מעריך שמדובר לפחות במאות מבנים. אני לא רוצה להגיד מספר מחייב. יש שם בכלל ועדה מקומית לתכנון לבנייה מסודרת שמתפקדת ומאשרת בנייה למי שכן מגיש תוכניות כחוק? יש, בוודאי, יש ועדה מקומית. ויש כאלה שמגישים שם? יש, וכן, יש כאלה שמגישים תוכניות, יש גם, הם גם מכינים תוכניות מתאר חדשות כדי להרחיב שטחי בנייה ליישובים, להרחיב את האזורים שניתנים לבנייה. יש שם גם הרבה שומרי חוק בוואדי ערה. זה לא כולם בונים ללא היתרים וללא שמירה על החוק. יש לך מספרים בהקשר הזה כדי שנדע באמת, כי התחושה תמיד היא שאתה יודע, זה אזור כזה שבו הערבים טוענים מצד אחד שלא מאשרים להם שום דבר ולכן הם עושים מה שהם רוצים, ויש כמות גדולה של ערבים תושבי נחל עירון שבאים, כן, ומגישים תוכניות ובונים לפי היתרים ולפי אני לכל... לא רוצה, אני לא אין לי מספרים מול העיניים. התחושה שלי שיש שם יותר כאלה ששומרים על החוק ובונים לפי החוק מאשר כאלה שבונים בניגוד לחוק, אבל גם אלה שבונים בניגוד לחוק ומתבטא בכמויות שנדרש טיפול לגביהם. להגיד ששם לא נותנים אפשרות לבנות זה לא נכון, כי שהוועדה המקומית צריכה ליזום תוכניות, היא יוזמת תוכניות, וכשהיא יוזמת תוכניות היא מקבלת אישור לתוכניות, מובאות כל התהליך שהחוק דורש כדי לקבל אישורים, אנשים יכולים להגיש היתרים והם מגישים היתרים. הבעיה היא עם אלה שמגישים היתרים באזורים שכרגע בכלל אפילו לא נמצאים בתוך תוכנית המתאר כשטחים המיועדים לבנייה. כן. עורך הדין אברהם פלמון, תנועת רגבים, תודה. בבקשה, שלום, טוב, שלום. שבוע טוב.